בארץ ישראל קם העם היהודי. בה הוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית. בה חי חי קוממיות ממלכתית. בה יצר נכסי תרבות לאומיים. וכלל אנושיים. והוריש לעולם כולו. את ספר הספרים הנצחי. כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה ולזרעך עד עולם. לאחר שהוגלה עם היהודי מארצו, בכוח הזרוע שמר לאמונים בכל ארצות פזוריו. בלא חדל מתפילה ומתקווה לשוב לארצו. ולחדש בתוכה את חירותו המדיני. בירושלים. בבאר שבע. באשקלון. בתל אביב. בשילה. בחברון. בקרני שומרון. וגם בנתיב האבות. זוהי זכותו הטבעית של העם היהודי להיות ככל עם ועם, עומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית. שלום, כאן בצלאל סמוטריץ'. איך מממשים את הזכות הטבעית ואת ההבטחה לריבונות בכלל ארץ ישראל? בואו לכנס נוער הריבונות כדי לקבל תשובות על כל השאלות. י"ג בסיוון, 27 ל-5 למניינם, היכל שלמה בירושלים. גם אני אהיה שם, נתראה.